בכל פעולה שהליכוד עושה, הוא מתגייס ביחד איתנו, הוא גם מטפל בעיר כאן בצורה בלתי רגילה למופת. בני, אתה והחברים שלך נותנים לנו כוח לעמוד מול כל הלחצים האלה ולעשות את הדברים האלה. אני, לפני יותר מ4 שנים שנכנסתי לתפקידי, ישבנו והבאת כאן סדרה של דברים, ואני מסתכל אחורה, אנחנו ביצענו כבר את רובה. חוכמה היא לא רק שהממשלה מוכנה לעזור, אלא שבני גם יודע איך להציב את הדברים ולהנהיג ולהוביל את הדרישות. יש את הנושא של היציאה מהעיר ליד פארק האגם, שאנחנו כבר מתקצבים ואנחנו הולכים גם לעשות. יש את כל החיבור של מעלה אדומים לירושלים, יש את כל שאר הדברים. אמרת 100 מיליונים, זה נכון, כי העיר הזאת היא עיר חשובה, היא עיר שהיא מובילה לירושלים, היא שומרת על ירושלים, מובילה לים המלח, היא מובילה ליהודה ושומרון. אנחנו משקיעים במעלה אדומים, כדי שמעלה אדומים היא תשמור, תעשה ותתפתח. אני, בלי לפגוע באריאל, משווה את מה שעשית כאן לאריאל, שהייתה עיר שהשיגה את מעלה אדומים בהתחלה, ואין שם היום אפילו חצי מהאוכלוסייה שיש מעלה אדומים, וזה חבל וצריך שיהיה. ואני רואה את כל הדברים המיוחדים שעשית כאן, ואני אומר, אשרי העיר שיש לה ראש עיר כמוך, בני. באמת אשרי העיר שיש לה ראש עיר כמוך. ואני, בשם ראש הממשלה ובשם הליכוד, כיושב ראש מזכירות הליכוד, באתי להביע תמיכה חד משמעית בך לראשות העיר, ברשימת לב עם כל הלב למועצת העיר, כדי שנהיה חזקים, לחזק אתכם ותחזקו אותנו. אני לא יכול לאחל לכם חג שמח, נגמרו החגים, אז אני מאחל לכם בריאות והצלחה גדולה כאן ביחד ב-22 לחודש. תודה רבה לכם.